בוא נפתור שאלה במעוין. בוא נראה, נרשום פה גם פה מעוין. טוב, זה מתוך הספר, אפשר גם אחרת. A, B, C, D זה מעוין, וגם D, G, B, F, המרובע הזה שהוא בפנים, הוא גם מעוין. אומרים לנו שזווית B כולה, A, B, C. A, B, C, כלומר כל זווית B היא 100 מעלות. שמתי אותה בחוץ, כי אני לא רוצה לכתוב בפנים לעשות סלט מהסרטוט, אבל אומרים לי שזווית A, B, G, הזווית הקטנה הזו, היא 20 מעלות. ואז אומרים לנו לחשב את זוויות המעוין B, G, D, F. כן, B, G, D, F, הקטן, הפנימי. בואו נראה איך אני עושה את זה. זווית B היא זווית במעוין A, B, C, D. אלכסונים של מעוין חוצים את זוויות המעוין. בואו נסתכל קודם כל על כל, כל המעוין A, B, C, D. D, B הוא אלכסון במעוין הזה, ולכן הוא חוצה את זווית B. כך שזו שווה 50 מעלות, וגם זו שווה 50 מעלות. עכשיו, אם אני אתבונן טוב, אני אראה שכל זו 50, זווית A, B, E, 50 מעלות, לעומת זאת, זווית A, B, G, 20 מעלות, אז מה ההפרש ביניהם? 30 מעלות. אז אני יודע שהזווית פה היא 30 מעלות, והיות וזה, איך קוראים לזה, זה מעוין, D, G, B, F, זה מעוין, אז האלכסון של המעוין חוצה את זווית המעוין. בואו נמחק רגע את ה-50. זו 30, זה היה 50 פחות ה-20, 30. DB הוא גם האלכסון של המעוין הזה, ולכן הוא חוצה את הזווית F, B, G. זו 30 וזו 30. בקיצור, הגעתי לזה שאני אסרטט את זה בדיוק בצורה הזו. D, F, B, D, F, B, G. זווית B, כמה היא שווה? 30 ועוד 30, 60 מעלות. במקבילית, בכלל, ובמעוין, כך גם, כי מעוין הוא מקבילית, זוויות סמוכות משלימות ל-180 מעלות. אם זו 60, זו תהיה 120. וכמו כן, מעוין זה מקבילית. זוויות נגדיות שוות. זו 120 וזו 60. אז מצאנו את זוויות המעוין D, F, B, G. בואו ננקה פה, כי נצטרך את זה להמשך. עכשיו, נתון FG שווה 12. FG, האלכסון של המעוין. אתם יודעים מה? בואו נמחק הכל, בואו נתמקד בו, שלא יהיה בלבול. לא צריך את המסביב. בואו נתבונן במעוין הזה בלבד, שלא יבלבל אותנו. אומרים לנו ש-FG זה 12, כלומר האלכסון שלו זה 12. אני יודע שהאלכסונים חוצים זה את זה במעוין, אז 6 ו-6. חשב את אורך הצלע במעוין BGDF. BGDF, את הצלע שמעוין, כל הצלעות שוות, לחשב צלע אחת. עכשיו, בל נשכח שיש לנו, שהאלכסונים במעוין, מאונחים זה לזה. פה 90 מעלות, פה 90 מעלות. אבל לפני שאני נזכר בזה, אני רוצה לומר לכם משהו שאמרתי בעמודים הקודמים, בשאלות הקודמות של הספר הזה, מי שעוקב כך אחרי הספר של השאלה, שאני רואה בגיאומטריה זווית של 30 מעלות, זה מדליק לי נורה אדומה. זה מזכיר לי את המשפט משולש הזהב. מה זה משולש הזהב? זה משולש ישר זווית, שיש בו זווית בת 30 מעלות. המשפט אומר שהניצב שמול ה-30, שווה למחצית היתר. אם הוא X, אז היתר 2X, ואם היתר הוא 10, אז הניצב הוא 5 וכו'. ראיתי פה 30 מעלות, לכן זה הדליק לי אור אדום, ואז הופ, נזכרתי, אלכסונים במעוין, מאונחים זה לזה. ולכן נוצר לי פה משולש ישר זווית GEB. יש לי פה 30 מעלות, ולכן הניצב מול ה-30, שווה למחצית היתר. מי זה היתר? זה הצלע שמול ה-90 מעלות, GB. אז אם זה 6, זו 12. אתם יכולים לעשות את זה בכל אחד מהמשולשים, כי כל המשולשים האלה חופפים. בסדר? אבל עשיתי את זה במשולש הזה, מצאתי שהצלע היא 12, כל צלעות המעוין שוות,
ולכן הצלע היא 12, בואו נראה שאנחנו עונים במלוא על כל התשובה. חשבו את אורך צלע המעוין, זה 12 ואת היקפו. לפעמים אנחנו מרוב התלהבות שפתרנו שאלה, שוכחים ואת היקפו, המילה הקטנה הזו. שבסך הכל כולנו יודעים לעשות את זה, 12 ועוד 12 ועוד 12 ועוד 12, שזה 12 כפול 4, שזה 48 אני חושב. טוב, זהו. תיכנסו לאתר שלנו, תצפו בפתרונות, ואם יש לכם שאלה, תשאלו גם בפיזיקה. אנחנו עונים שאלות. פיזיקה, כמובן, מה שקשור לתיכון. מכניקה, קינמטיקה, חשמל וכו'. אוקיי, לא של כיתות זין וחט, ששם מדברים על חום וכל מיני דברים כאלה, לא רוצים להיכנס לזה, כי יש שם הרבה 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 ספרים. אנחנו יותר בהתמקדות, בהכנה לבגרות בפיזיקה. ביי.